כן, בבקשה, מה בשבילך? תמלא לי בבקשה 95 נטול, פול. שמן, לבדוק. יאללה, תבדוק. אוויר, צמיגים, לבדוק. סבתא שלי גוצ'ה התחתנה ב-1928 עם ארטישוק ירושלמי. שתו? אתמול אכלתי מדוזה כחולה עם נצנצים בצבע בורדו. מוח שלך לא בסדר, מבחן רורשך, לבדוק. יאללה, תבדוק. אגב, לג'ימי הנדריקס היה אצטרובל בצורת לוויין ריגול סיני. מה זה קטם זה? אבו נפחה רוכב על קורקינט בושמני. וקטם זה פה, קטנצ'יק מה זה? דוב אלבוים אוכל קובה במיה בשדורת ירושלים. טוב, יש לך סכיזופרניה עם תסמונת פוסט-טראומטיקה, PTSD. יבגני, פה? פה, פה. ז'ניה! מה הבעיה? סכיזופרניה! טוב, אפשר פסיכותרפיה ולוקח ציפרלקס שנתיים, אבל זה סתם פרש. ומה עוד יש? חשמל. זה לא פרוצדורה? כבר רבע לשתיים, יום שישי יום קצר. לא, יש לנו גנרטור פאק-פאק חדש מאזרבייג'אן, צ'יק-צ'אק. יאללה, בסדר, אבל שלא ייקח הרבה זמן. טוב, תשים מקל זה בין שיניים ואלקטרודה על ראש. סבטלנה! דה! דפיברילטור! דפיברילטור! למלא לך גם מצבר? איזה אתה סתנה, איזה אתה סתנה, איזה אתה סתנה.